דיברנו על כלים על-תגובתיים, אתם זוכרים שבעצם המהות של העל-תגובתי זה שאין אינטראקציה בין החוקר לנחקר. והצגתי לכם את ניתוחי התוכן שבעצם אנחנו יכולים לעשות, ואמרתי לכם שאנחנו אוספים בעצם חומר, אתם זוכרים, נתתי לכם דוגמה למחקר שעשו על תעודות של ילדים בבית ספר, על הערות של המורה, וראו איך יש הבדלים בין הערות לבנים, הערות לבנות, על ידי זה שלקחו משהו כתוב, משהו דרך אגב שלא נכתב למטרות המחקר, הוא נכתב כי אנשים חיים, כי יש תעודות, כי הילדים מסיים בית ספר, כי המורה כותבת, ואני בעצם באה ואוספת חומר שכבר מישהו אחר תיעד או מישהו יצר ומשתמשת בו למחקר שלי. אז נתתי לכם פה את הדוגמאות האלה ואמרתי לכם בעצם שהניתוחי התוכן על החומרים האלה יכולים להיות בצורה גלויה או בצורה סמויה. אני אתן לכם עוד מעט דוגמה למחקר שאני עשיתי, ניתוח תוכן של שירים, שעשיתי בעצם ניתוח תוכן סמוי. כשניתוח תוכן גלוי זה ניתוח תוכן שאני בעצם לוקחת את החומר הכתוב ואני מתייחסת לאיזשהו נתון שנראה לעין, למשל, אם אני רוצה לנתח את התפיסות, זה הגלוי. אם אני רוצה לנתח את התפיסות של השלום, למשל, בעיתונות כתובה בשנת 1973, נגיד אני רוצה עד אוקטובר 1973, דרך העיתונות לראות מה היו התפיסות של השלום, דרך כתבות שהופיעו בעיתון, אני יכולה פשוט לקחת את כל העיתונים, או לקחת מדגם של עיתונים, לעבור על העיתונים ולקרוא ולספור כמה פעמים המילה שלום מופיע. ואני יכולה לקחת את התקופה הזאת ואני יכולה לקחת למשל את התקופה של אחרי יום כיפור ולעשות השוואה ולראות למשל שבתקופה מסוימת דיברו פי ארבע פעמים מופיעה המילה שלום מאשר בתקופה אחרת. ומה בעצם המשמעות של זה, אוקיי? ואני יכולה לדון בזה. מה? עוד דוגמה, אני יכולה למשל לקחת, לבדוק מה היו התפיסות לגבי מיניות בתקופה מסוימת. אני יכולה לקחת ספרים שנכתפו באותה תקופה, אוקיי? ולקרוא את הספרים באותה תקופה ולראות כמה פעמים מופיעה המילה, למשל, סקס. מעניין. זה משהו כזה פיקנטי. אני יכולה לקחת היום ספרים ולספור, לראות כמה פעמים מופיעה המילה. ולעשות השוואה. שזה איזה משהו שבעצם אני נעזרת במילה הכתובה, אני הופכת את זה למשהו כמותי, אני יכולה אפילו להשוות. בהיבט הסמוי, אנחנו בכלל לא הולכים למקום הזה. אנחנו לוקחים את הטקסט הכתוב, ואנחנו עושים בו ניתוח על פי איזשהו חלוקה לקטגוריות. אנחנו מחלקים לקטגוריות ולתתי קטגוריות, או לתכנים בעצם, מקפצים את החומרים לתכנים מרכזיים, והם מוסיפים את הפרשנות שלנו ומציגים את זה. אני אתן לכם דוגמה, כי אני יודעת שניתוח תוכן סמוי זה משהו קצת יותר מורכב. אני אתן לכם דוגמה למחקר שאני עשיתי בשנת 2000. בשנת 2000 אספתי שירי שלום מ-1948 עד שנת 2000. אני מניחה שמ-2000 עד 2014 עוד התווספו הרבה שירי שלום אחרים. ואני לקחתי את מ-1948 מקום המדינה, ישבתי במשך די הרבה זמן. יש את השירי שלום שכולם מכירים, ואחרי זה הלכתי ואספתי, לקחתי אוספים של תקליטים, ופניתי אחרי זה לכל מיני מלחינים ומשוררים שעזרו לי ויתרו לי עוד שירים, ולא רק רציתי שירי שלום מולחנים, אלא גם חיפשתי שירי שלום בכלל שנכתבו. זאת אומרת, יכול להיות נגיד שהתפרסמו בספרי שירה, שלא הלחינו אותם. אבל חיפשתי ספרים שבעצם הנושא המרכזי, השירים, שהנושא המרכזי הוא שלום. וישבתי וקראתי וחילקתי את השירים לפי תקופות. הבאתי לכם פה השוואה שעשיתי בין שתי תקופות של שירים שאספתי. לקחתי את תקופת 48 עד 77, את השירים האלה, שזה נקרא שיא הקונפליקט. זו תקופה שהקונפליקט בעצם היה בשיאו בינינו לבין הערבים בישראל. ומ-1978 עד 1993, זה נקרא התקופה של האופוריה. זו תקופה שהתחיל, מה? ב-78 היה? הסכם השלום עם מצרים, אתם זוכרים? ב-77-78, מהתקופה הזאת אנחנו בעצם מתחילים מתקופה של אופוריה, התחושה הזאת שבעצם הנה עשינו שלום עם מצרים, אחרי זה דרך אגב הגיע ב-93... אינתיפאדה.
כן, אבל עדיין הייתה, זה נקרא תקופת אופוריה, מכיוון שזו הייתה תחושה, זו הייתה פעם ראשונה שהתחיל להיות שלום. זאת אומרת, התחיל להיות עם המצרים, אחרי זה עבר, התחיל, שלום עם הירדנים. זאת אומרת, איזושהי מין תחושה. אם כאן היינו רק במצב של מלחמות, מ-48 עד 77 לא היה שום דבר חוץ ממלחמות, כאן בעצם התחילו להיות תהליכי שלום, נקרא תקופת אופוריה, יש ויכוחים כמובן על תקופות, אני קראתי קצת על ההיסטוריה, איך מחלקים את בישראל את התקופות ההיסטוריות. בחרתי את החלוקה הזאת, אפשר גם לבחור חלוקה אחרת, זה שוב פעם, הרבה פעמים בחירה של החוקר, ולקחתי את השירים האלה ואת השירים האלה, ובעצם ניתחתי אותם, ניסיתי להשוות, לראות מה קורה בכל התקופות, ותראו, אני השתמשתי בכל מיני קטגוריות ומושגים שקראתי עליהם. חלק, דרך אגב, דברים שהיו קיימים בספרות שקראתי וראיתי שמשתמשים בהם, ואני גם השתמשתי. וחלק מהדברים אני הוספתי גם לבד. דווקא לא הבאתי לכם פה דוגמאות, אני אראה לכם עוד מעט, אני אתן לכם דוגמה לעוד קטגוריה שאני הוספתי. אז למשל, ראיתי שמרבית שירי השלום מ-48 עד 77 התייחסו לנושא של שלום שלילי. ומ-78 עד 93, יותר שירים היו, דיברו על שלום חיובי. עכשיו, מה ההבדל בין שלום חיובי לשלום שלילי? שלום שלילי זה לא מושגים שאני טבעתי, אני קראתי אותם. אני ישבתי וקראתי חומרים על איך בעצם מנתחים שלום, או תפיסות של שלום, כדי שאני אוכל לנתח את השירים. אז שלום שלילי, למשל, זה מצב שאנשים אומרים, יש שלום, כי מה? כי אין מלחמה. בשלום חיובי, אנשים אומרים, יש שלום, כי אנחנו חברים. וההבדל הזה בין לתפוס מצב של שלום כמצב של הפסקת אש או אין מלחמה, לעומת מצב של שלום כמצב של חברות וידידות אמיתית, זה תפיסות לגמרי שונות, ואנחנו רואים שכאן התפיסות הן של שלום שלילי. הבאתי לכם אפילו דוגמאות, הוצאתי ציטוטים משירים שקראתי. למשל, כן, חידלו לכם מאש הקרב אנשי המלחמה, זה התפיסה של השלום. ברגע שלא יפסיקו להילחם, בעצם יהיה שלום. וכאן השלום זה גר זאב עם כבש וגדי ירבץ עם נמר ועבדאללה יושב בסוף עם קד. זאת אומרת, זה לא להפסיק להילחם, אלא זה לשבת ביחד ולהיות חברים. אני יכול לראות מהדעה שלי, למשל, שהאופטימיות פה דומה לשלום החיובי שם, בסך הכל במאמר, מה שהיא רוצה להגיד. אני לא מנתחת כרגע ברמה אופטימית, אני מנתחת כרגע ברמה של שלום שלילי חיובי. אם אתה תשים לב, עוד מעט נדבר על אופטימיות. השירים של 48-77 הרבה יותר אופטימיים ואלה הרבה יותר פסימיים. תסתכל למטה, יש לי עוד קטגוריה. אבל שנייה, אני אגיע, זה הרבה יותר מורכב, וזה מאוד מעניין, כי נכון, כי כאן התפיסה היא ששלום הוא מצב של אין מלחמה, אבל התפיסות הן נורא אופטימיות, תראו איזה שירים, כן? יהיה טוב, יהיה טוב, נכון? לפעמים אני נשבר, זוכרים את השיר הזה? מכירים את השיר? יהיה טוב. כן. יהיה טוב, יהיה טוב, כן, לפעמים אני נשבר, כלילה, הלילה. עוד נלמד לחיות ביחד בין חורשות, אצל זיתים, ילדים יחיו בלי פחד, בלי גבולות, בלי מקלטים. חבר'ה, יהיה טוב פה. סופר יהיה טוב, האופטימיות זורחת. דרך אגב, למה האופטימיות זורחת? נורא מאוד פשוט להסביר את זה, כן? כי בעצם אנשים נורא מאמינים שיהיה שלום. למה? כי שלום זה מצב של אין מלחמה. הרבה יותר קל לעשות הפסקת אש מאשר להיות חברים. ולכן האופטימיות כאן חוגגת. פה הפסימיות מתחילה ממש להיות מאוד, מאוד, שירים, שירים מדברים על שלום שאנחנו נשב ביחד ונהיה חברים ברמה, בנימה מאוד פסימית, כי פתאום זה נראה משהו בלתי אפשרי. זאת אומרת, אין לי בעיה, הכל תגיד לי שאנחנו נפסיק להילחם ויהיה שלום, אני אגיד לך, מה, סבבה, יהיה טוב. אבל תבוא ותגיד לי שעבדאללה יישב ביחד עם קד ופצחו גרעינים ביחד על המרפסת, תגיד לי, נראה לך הגיוני? ואז תראו את הפוסימיות, עוזי חיטמן, כשהתעוררתי, נזכרתי בחלום, יצאתי לחפש מעט שלום, לא היה מלאך, לא היה שלום, הוא מזמן הלך, ואני נשארתי ביד עם החלום. וזה ממש ככה, הרבה שירים מאוד מאוד פסימיים. והתפיסה היא, דרך אגב, כאן השלום הוא מאוד אמורפי, מופשט, אין אפשר לחלום, כל השלום זה מצב של משהו נורא מעורפל, מאוד לא ברור. השלום כאן הוא מאוד קונקרטי, תשימו לב, הצהרות פיוס, הסכם חתום בכתב. פתאום השירים כאן מדברים גם לא על נחלום ויהיה איזה למשהו כזה מאוד מורפל, אלא פתאום מתחילים לדבר על מה צריך לעשות בשביל להשיג את השלום. זה חלק מזה שהשירים הופכים להיות מאוד פסימיים, כי מבינים שזה יהיה נורא מסובך להשיג משהו מאוד קונקרטי. תשימו לב שהשירים כאן מאוד פסיביים היו. זאת אומרת, שוב פעם, זה לא כל השירים פסיביים, מרביתם, כשאני מדברת על מרביתם היו פסיביים, הוא יבוא, הולמים כל הלבבות למענו, כולם כבר מחכים
שישוב ממרחקים, שיהיה איתנו פה, למי מחכים כל כך הרבה שיבוא וידפוק בדלת? ויגיד שהוא בא, כן, אנחנו נשב בבית, הלבבות שלנו עולמים, אנחנו מחכים, ופתאום יום אחד מה תהיה? דפיקה בדלת, ונגיד פתוח, נכון? ונלך ונראה, ומי יהיה, אוי, יש דון שלום, יעמוד לו בפדר, ונגיד לו, בבקשה, תיכנס. זו הייתה התפיסה, תראו כאן את התפיסה, אז לקחתי את ודף, התיישבתי, והנה אני כותב לך מכתב, בתקווה שתענה, והחלטתי שכמוני, אם אתה רוצה שלום, אז כדאי שנתכתב עד שיתגשם. זאת אומרת, כאן הגישה היא הרבה יותר אקטיבית. עכשיו תראו, זה מחקר אחד קטן שלי, נחמד. נעשו עוד מחקרים בנושא של שלום, עשו עוד מחקרים שניתחו שירים, לא שירי שלום, ניתחו שירים כדי להראות תופעות אחרות חברתיות. אבל תראו איך דרך שיר שלא נכתב למטרות המחקר שלי, שיר שנכתב מאיזשהו מקום של יצירתיות של אדם, שולחן, שאנשים שרו אותו בחוויה המשותפת הארץ ישראלית באותה תקופה, אני יכולה בעצם לראות תפיסות. תפיסות בתקופות מסוימות דרך השירים האלה, זו דוגמה של בעצם מה זה ניתוח תוכן סמוי. מה זה לקחת חומר כתוב ולחלק אותו לקטגוריות שיהיה להם איזשהו מובן, ואז אני יכולה באמצעות זה להשוות ולהגיד, תראו, זה מה שמאפיין את השירים בתקופה הזאת, זה מה שמאפיין את השירים בתקופה הזאת. אני מניחה שהשירים משקפים מה? את העמדות של האנשים, את התפיסות, את הלך רוח שהיה בו באותה תקופה בישראל, ולכן זה בעצם הלך רוח לגבי השלום, ותראו איך דברים משתנים. דרך אגב, מאוד מעניין לקחת שירים מ-93 או משנות 2000 ולבדוק היום מה קורה איתם. למשל, קטגוריה שאני הוספתי, קטגוריה שנקראתה ציניות. היו שירים שהיה בהם ציניות, משהו מאוד סרקסטי, בעיקר בשירים המאוחרים יותר, לא בשירים המוקדמים, אפילו לא ב-93. בקטגוריה הבאה, מ-94 עד שנת 2000, לקחתי עוד, מצאתי שירים, שם היו שירים מאוד מאוד ציניים על שלום, מאוד ציניים, הרבה גם מיונתן גפן, אח של הבן שלו אביב גפן, כל מיני שירי שלום ציניים כאלה, היונה מתה כבר. מכירים את השיר הזה של יונתן גפן על היונה שמתה? המון ציניות שלא הייתה קיימת כאן, וגם לא קראתי מושגים על זה, ואני הוספתי את זה כי ראיתי שזה קיים והוספתי קטגוריה. זו דוגמה. כן. עודף המידע, נגיד כל הגישה לאינטרנט, המידע הבלתי פוסק משפיע על הלך רוח של אנשים. נגיד היום. תעשה מחקר, תעשה מחקר. זו שאלה מעניינת, אני בטוחה שהשאלה מה קורה, למה מובילה החשיפה לאינטרנט, לאיזה תוצרים, היא שאלת מחקר מאוד מעניינת, ואני מניחה שנעשים כבר מחקרים ויעשו עוד מחקרים, ואולי יום אחד יהיה לנו עולם תוכן ומידע. היודעים היום מתחילים לדעת קצת איך בעצם החשיפה לאינטרנט משפיעה על אנשים, אבל אני מניחה שיש גם מה שנקרא תהליכים לטווח ארוך ש... כן, אבל זה בהחלט נושא מחקר שעושים. אני רוצה לסכם בעצם את המדידה על-תגובתית הזו ביתרונות ובחסרונות שלה. אני מזכירה לכם שדיברתי איתכם על ניתוחי תוכן של חומרים כתובים ומשודרים, מוקלטים, מצולמים. דיברנו על עקבות פיזיים, כל מיני דברים פיזיים ממש מוחשיים שאנשים משאירים אחריהם, ודיברנו על סטטיסטיקות קיימות, כל מיני נתונים מספריים. אז בעצם תראו, היתרונות שזה מהיר וזול, לאסוף את הנתונים נורא פשוט, יחסית. תחשבו על זה, אם אני אספתי שירים, לא הייתי צריכה בכלל את ההסכמה, לא ביקשתי גם הסכמה של האנשים שכתבו את השירים. גם השירים זה משהו שפורסם, הוא נמצא בספרים, בתקליטים, בקלטות, זאת אומרת, זה משהו שהיה לי זמין כדי להשיג אותו, לא הייתי צריכה לרדוף אחרי אנשים שהם עלו לי שאלונים והתראינו וכדומה. אני יכולה לאסוף נתונים לאורך תקופות ארוכות. תראו, עשיתי מחקר מ-48 עד 2000, בלי לצאת מהבית. גם בלי לחזור עם איזושהי מכונת זמן אחורה, לתפוס אנשים של פעם. אני פשוט מאוד אספתי נתונים מתקופות זמן. אני יכולה, ראיתם גם, לעשות מחקרים ארכיאולוגיים עושים בשיטות על-תגובתיות. היכולת לשחזר את החומרים היא טוטלית. אתם יכולים היום לקחת את המחקר שלי, לקרוא בנספח איזה שירים ניתחתי, לקחת אותם ולנתח אותם שוב ולשחזר את המחקר שלי, אוקיי? ולראות אם הניתוח שאתם תקבלו על אותם חומרים הוא יהיה זהה לניתוח שלי, אם תקבלו את אותן החלטות.
אין השפעות חוקר על נחקר, אין מה לעשות. זה ה... דיברנו המון בנושא של התצפית, שאנשים יודעים שהם מתצפיתים עליהם ויכולים לשנות התנהגות, ועל זה שיש אינטראקציה בין החוקר לנחקר בראיון, ויש את התגובתיות של הנחקר, ויש את ההטיות של החוקר, של המראיין. דיברנו על כל הדברים האלה. פה ממש, ברגע שאין אינטראקציה, אז פשוט מאוד אין שום מגע, וכל הנושא הזה הוא לא רלוונטי. כן, המורה לא יודעת שאני קוראת, היא לא מוצאת, היא לא תשנה את הערכה לילד, כי היא יודעת שמישהו, היא בכלל אין לה מושג, היא כותבת את זה כי היא כותבת את זה לילד, וכדומה. אנחנו נדבר בהמשך על נושא של מיימנות, אז חלק מהנושא של בעצם שחזור הוא נושא של מיימנות, אז אנחנו נדבר על זה בהרחבה, אני לא אפרט כרגע, אתם עוד לא יודעים מה המושג. היא מוגבלת רק לחומר מתועד, תשמעו, אין מה לעשות, רק מה שתיעדו באותה תקופה, זה מה שאני אמצא. יכול להיות שהיו כל מיני דברים שהתרחשו באותה תקופה, שלא תיעדו אותם, ומישהו מראש עשה איזשהו סוג של סלקציה, כן? החליט שאת זה הוא לא כותב, את זה הוא לא מתעד, ואת זה הוא לא מצלם, ואני גם לא אמצא את זה לעולם, ואני לא יודע שזה היה קיים. והתיעוד הוא באמת יכול להיות חלקי או מגמתי. אין אפשרות לשאול למה. אין לי את אותם נחקרים לבוא ולשאול אותם בעצם למה. הסובייקטיביות של החוקר, תראו בניתוח תוכן, ראיתם את הקטגוריות שבחרתי ואיך ניתחתי את השירים. תמיד מישהו יכול לבוא ולהגיד שיש פה פרשנות גם סובייקטיבית שלי, ואני הכנסתי בתוך הניתוח שלי את התפיסות האישיות שלי ואת העמדות שלי ואת הרצונות שלי. אפשר להתווכח על זה, אבל זה משהו שהוא באמת יכול להיות סכנה. ראיתם, לא עשיתי את המחקר לבד, אני מקווה שעוד עוד מישהו לצידי ככה עזר לי קצת לאזן. אם אני, היו ויש ויכוחים דרך אגב, שעושים ביחד מחקר, וזה לגיטימי, אתם בטח חווים את זה גם בתרגיל שנתתי לכם. יש קצת ויכוחים, נכון, בשאלות, בניסוח וכדומה. בסדר, זה חלק מה... אין יכולת הכללה, דיברנו על זה שהרבה פעמים אנחנו אוספים חומר שהוא מתועד, שלא בהכרח מייצג את כל הקבוצה. אם למשל מצאתי, אם יש יומנים של שבועים שאני הולכת לנתח אותם, שבועים של חיילים ישראלים שהיו בשבי המצרי או הסורי, אז קודם כל אני לא יכולה להגיד שאותם חיילים שכתבו את היומנים מייצגים את כל החיילים שהיו בשבי, מי שגם לא כתב יומן. יכול להיות שמי שכתב יומן מלכתחילה הוא טיפוס יותר אומנותי, יותר יצירתי, יותר רגיש, והתהליך שהוא עבר לא בכך מייצג תהליך של אנשים אחרים שעברו איתו ביחד השבי ולא כתבו יומן, ואני לא יכולה לקרוא על מה הם חשבו ומה הם הרגישו. גם יכול להיות שמה שקראתי על מה שחייל ישראלי עובר בשבי לא מייצג חייל אמריקאי שנפל בשבי בווייטנאם או בעיראק, אני לא יודעת, אוקיי? זאת אומרת, או באפגניסטן, זאת אומרת, אני לא יודעת אם החומר שאספתי, בגלל שאני חייבת להשתמש במה שיש, ואנחנו נדבר היום על הנושא של דגימה, איך אני בוחרת את הנבדקים, אז אנחנו נראה שבגלל שאני נאלצת להשתמש במה שיש, אני לא יכולה לעשות דגימות הסתברותיות, ולכן אני לא יודעת אם מה שאספתי זה מייצג. את הנושא של סיבתיות אני משאירה כרגע פתוח, אנחנו לא נדון בזה. אנחנו נעבור בעצם לאחד הנושאים המרכזיים בקורס הזה, שזה נושא של דגימה. הוא נושא כבד, גדול, מורכב, שמחזיר אותנו קצת לנושא של ההסתברות. לא מסובך, אבל אני אסביר לכם את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, שבעצם מתייחס לאיך אנחנו בעצם מגיעים לבחירה של האנשים שמשתתפים במחקר. אוקיי, עשיתי מחקר, עכשיו 300 שאלונים מילאו שאלונים במחקר שלי. איך הגעתי ל-300 איש האלה? זה מאוד מעניין. מי הם 300 אנשים שממלאים את השאלונים? איך הגעתי אליהם? ומה המשמעות שהם השתתפו במחקר שלי ולא 300 איש אחרים? אחד המושגים המרכזיים שאני רוצה להתחיל איתו זה נושא של אוכלוסיית מחקר. אוכלוסיית מחקר זה בעצם אותה קבוצה של אנשים שאני רוצה לחקור. אותה קבוצה, באמת, הקבוצה הגדולה הזאת שאני רוצה עליה לעשות את המחקר, שאנחנו לא יכולים, נדבר על זה, לא יכולים לעשות על כל האנשים את המחקר, ואת הממצאים של המחקר שלי אני רוצה בעצם להכליל עליה. אוקיי? אז אם אני עושה למשל מחקר של כל האנשים שנמצאים בקבע בחיל הים, דוגמה, וזה מה שמעניין אותי לעשות, זו הקבוצה של האנשים שאני רוצה לחקור, אבל יש 50,000 איש שנמצאים בקבע היום בחיל הים, ואני לא יכולה להגיע ל-50,000 איש, אז אני אגיע לאיזושהי קבוצה של 200 אנשים שהם בקבע בחיל הים,
כן? שהיא בעצם תייצג לי, אמורה לייצג לי, או בתוך שאיפה, את אותה אוכלוסיית מחקר, כדי שהממצאים של ה-200 איש, אני אוכל להגיד, אוקיי, מה שמצאתי ב-200 איש במחקר שלי, אני אוכל להגיד שזה נכון גם לגבי כל ה-50,000 איש. זאת אומרת, זו אותה קבוצה שאני רוצה לעשות עליה הכללה. עכשיו, אוכלוסייה יכולה להיות יותר קטנה, יכולה להיות ענקית, מטורפת בגודל שלה. נתתי לכם פה כל מיני דוגמאות, כן. זה אנחנו עוד מעט תתייחס, איך בעצם בוחרים אותם. אבל הרעיון הוא בעצם זה שה-200 האלה אמורים לייצג לי, או אני שואפת שהם ייצגו לי איזושהי אוכלוסיית מחקר, שהמחקר בעצם מכוון אליה. עכשיו, מתי אני קובעת מהי אוכלוסיית המחקר? כשאני מנסחת כבר את מטרת המחקר. ברגע שניסחתי, המטרה של המחקר שלי היא לבדוק, לבחון הבדלים בין ככה וככה, לראות מה זה, האם יש קשר ב... תמיד אני אומרת, מה, על מי אני מחפשת את זה? מה, על כל האנשים בעולם, כל האנשים בארץ, על כל האנשים ש... על כל החיילים בסדיר בצבא, על כל התלמידים בבתי ספר יסודי בישראל, במזרח התיכון, באירופה, בכל העולם. אוקיי, זאת אומרת, כבר רעש כשאני מנסחת את השאלות המחקריות ואת מטרת המחקר, בעצם אני סוגרת לעצמי איזושהי הבנה על איזה אוכלוסיית מחקר אני מכוונת. איזשהו פוקוס או מיקוד, בעצם לאיזה אוכלוסיית מחקר אני מכוונת את המחקר. בשאלת מחקר כבר אז, שאני שואלת, אני שואלת את עצמי, רגע, אני שואלת את זה, אני רוצה לדעת מה קורה לכל הנשים בעולם? כל הנשים בגילאי 20-25, נשים 20-25 בעולם, משהו גורף, תופעה כלל עולמית שקורית, מתרחשת אצל נשים בגיל 20-25, או אני רוצה לדעת מה קורה אצל נשים בישראל, ורק בשנת 2014 בגיל 20-25. בשאלות המחקריות כבר אז, אני יודעת לעצמי, יכולה להגיד לעצמי, כבר שאתה מנסח את המטרת המחקר ואת השאלות המחקריות, אני יכולה לבוא ולשאול אותך, מהי אוכלוסיית המחקר שלך בעצם, ואתה אמור לענות לי. עוד לפני שאפילו שניסחת את ההשערות שלך. עוד לפני אפילו שבחרת את כלי המדידה ועשית הגדרות תיאורטיות. אני יכולה להגיד לך, תשמע, הנושא הזה מעניין אותך מה, על איזו אוכלוסייה אתה מכוון. אוקיי? אז תראו, נתתי לכם פה דוגמאות לכל מיני אוכלוסיות יותר גדולות, יותר קטנות. אוכלוסייה יכולה להיות כל האזרחי מדינת ישראל בשנה מסוימת. זו אוכלוסייה של מיליוני אנשים. כל הסטודנטים בישראל בשנה מסוימת, חיילים בשירות סדיר. אם אני למשל עושה מחקר לא על אנשים, אני רוצה לעשות מחקר עם כלי על תגובתי ניתוחי תוכן, ואני חוקרת קריקטורות למשל, בעיתון. אני רוצה לעשות ניתוחי תוכן על קריקטורות. אני בעצם לא חוקרת אנשים, אז אוכלוסיית המחקר שלי יכולה להיות גם לא בני אדם. תלוי מה אני חוקרת. אוקיי? אז למשל, אני יכולה לאסוף כל הקריקטורות בעיתון ידיעות אחרונות בין שנים מסוימות, זאת אוכלוסיית המחקר שלי. מתוכה אני אבחר 100 קריקטורות ואני אנתח אותן. אוקיי, למשל, אוכלוסיית המחקר שלי הייתה כל שירי השלום שנכתבו בישראל בין 1948 עד שנת 2000. זו הייתה אוכלוסיית המחקר שלי במחקר, ובאמת הלכתי וחיפשתי שירי שלום. איך הגעתי אליהם? האם הם מייצגים את שירי השלום? כמה באמת שירי שלום היו, כמה באמת בסוף השתתפו במחקר שלי, אלה שאלות מאוד מאוד חשובות שאנחנו שואלים את עצמנו. אוכלוסיית מחקר יכולה להיות כל המובטלים בארצות הברית בשנה מסוימת, או כל נשים שעוברות למשל טיפולי פוריות בישראל. אוכלוסיית מחקר דרך אגב יכולה להיות גם 1,000 אנשים. למשל, אני מנהלת משאבי אנוש בארגון מסוים בישראל, ומעניין אותי לבדוק למשל למה אנשים מהי סביעות רצון של העובדים אצלי בארגון, ואוכלוסיית המחקר שלי תהיה כל 1,000 העובדים שעובדים אצלי בארגון. ולא מעניין אותי מה סביעות הרצון של עובדים אחרים בארגונים אחרים, ולא מעניין אותי מה סביעות הרצון של עובדים בארגונים אחרים בישראל או בעולם, או בענף הזה, אלא מעניין אותי בעצם לקחת איזושהי קבוצה מהארגון, לבדוק את סביעות הרצון, ולהגיד, אוקיי, אם סביעות הרצון של הקבוצה הזאת היא גבוהה, אני יכולה להגיד שזה מייצג את כל סביעות הרצון אצלי בארגון. ולכן אוכלוסיות מחקר יכולות להיות 1,000 אנשים, יכולות להיות 100,000 אנשים, ויכולות להיות גם מיליונים ועשרות מיליונים של אנשים. שוב פעם תלוי איך אני כחוקרת, כבר במטרות של המחקר, מגדירה את האוכלוסייה.
אז בעצם למה אני לא חוקרת את כל האוכלוסייה? את כל אותה קבוצה של אנשים, גדולה או קטנה, שאני בעצם רוצה, מכוונת אליה את המחקר, השאלות המחקריות נוגעות אליה. למה בעצם אני לא חוקרת את כל האנשים? כסף. תחשבו שאוכלוסיית המחקר שלי היא כל האנשים שחיים במדינת ישראל, ומדובר נגיד היום על 7 מיליון אנשים. אני צריכה לעשות מחקר עם 7 מיליון אנשים. עד שאני אסיים את המחקר, אני לא אחיה. אני כבר למות. זאת אומרת, אולי הנכד שלי יסיים את המחקר, וכשהוא יסיים את המחקר, כבר כל ה7 מיליון שהיום אזרחים, כבר לא יהיו אזרחים, כבר יהיו עוד 7 מיליון חדשים. זאת אומרת, גם העניין הזה של הזמן, כמה אני... מה? אוקיי, אנחנו עוד מעט נתייחס לזה. הנושא עכשיו הוא דגימה. איך אנחנו דוגמים, איך בוחרים בעצם את המשתתפים למחקר. אז אני אומרת, יש לי את האוכלוסייה. האוכלוסייה יכולה להיות יותר קטנה, יותר גדולה. שאלה היא באמת, הרי האידיאל הוא בינינו ככה. אם האוכלוסיית מחקר שלי, כל האנשים למשל שמשרתים בקבע בחיל הים, מדובר על קבוצה של 50,000 איש היום. אני צריכה בעצם לחלק ל-50,000 אנשים שאלונים. כדי לדעת באמת מה כל ה-50,000 מרגישים וחושבים. אוקיי? אבל זה, יש לי מגבלות של תקציב, יש לי מגבלות של זמן וגם מגבלות של שיתוף פעולה. ואז בעצם אני לא יכולה לעשות מחקר על כל האוכלוסייה, ואז בעצם מה אני הולכת לעשות? אני הולכת לעשות מחקר על מדגם. מדגם? בתקווה. אנחנו נראה שלהשיג מדגם מייצג, זה לפעמים יותר קל לצאת מיציאת מצרים, מאשר להשיג מדגמים מייצגים. ואז בעצם, בגלל שאנחנו לא יכולים. התהליך שבאמצעותו בוחר החוקר את המדגם בעצם האוכלוסייה נקרא תהליך דגימה, כשבעצם אנחנו לא עושים מחקר על כל האוכלוסייה, אנחנו עושים מחקר רק על קבוצה מסוימת של אנשים שנקראת מדגם, שהיא בעצם אמורה לייצג באיזושהי צורה את כל האוכלוסייה. אמורה. אנחנו נראה שכדי להגיע לאיזושהי קבוצה של אנשים מייצגת, זה לא פשוט. ולא כל מחקר בעצם, א', מנסה לעשות את זה, ולא כל מחקר גם שמנסה לעשות את זה, מצליח להגיע באמת לקבוצה כזאת. זה לא כל כך פשוט. ולכן אנחנו בעצם, בתוך המחקר כשאתם קוראים, אז יש את המבוא ואז יש את החלק של השיטה, בחלק של השיטה תמיד יש את האוכלוסיית המחקר, את האנשים שהשתתפו, משתתפי המחקר, או הסמפל, הדגימה, שם המתואר בעצם, מי השתתף, מה מייצג את אותה קבוצה, כמה אנשים, גברים, נשים, ותק, מה שרלוונטי, ואיך באמת דגמנו אותה, איך הגענו לאותה קבוצה. מה? בחלק של השיטה. אוקיי, יש לנו את המבוא, ואז אחרי זה יש את השיטה. בשיטה יש תיאור מי שהשתתף במחקר ואיך דגמנו אותו, כלי המחקר והליך המחקר, איך נעשה המחקר. ואז אחרי זה יש את חלק של הממצאים, ואחרי זה הדיון. כן, עשיתי לכם שקף נחמד, אני מייצגת את כלל אוכלוסייה. אז לפני שאני אעבור הלאה, אני רוצה להזכיר לכם משהו על הסתברות. איך אתם אוהבים, נכון? מתים על הסתברות. זו תמונה מוזרה שמצאתי. בואו נחזור איתכם שנייה להסתברות. תאמינו לי שגם מי שאז לא הבין את הסתברות, יבין את זה מהר מאוד. אם יש לנו כרגע סק עם 4 כדורים, מה ההסתברות שלי שאני מכניסה את היד לתוך הסק ואני עושה ככה? להוציא. יפה. 1 מ-4. 1 מתוך 4 יש לו סיכוי שאני אשלוף אותו החוצה. רבע בעצם. עכשיו אם יש לי סק הזה, ואני מכניסה כרגע את היד לתוכו ויש בפנים כדורים ואני מערבבת, מה ההסתברות של כל כדור לצאת? זאת אומרת בעצם, ההסתברות מה? לא ידועה, לא ניתנת לחישוב, כי מה? כי אני לא יודעת כמה כדורים יש לי בפנים. מצוין. זאת אומרת, כדי שאני אדע מה ההסתברות שכדור יצא מתוך הסק, אני צריכה לדעת כמה כדורים יש בפנים. אם אין לי איזשהו סק שאני יודעת שיש בפנים 1,000 כדורים, אני לא יודע שההסתברות של כל כדור לצאת מתוך הסק זה 1 מתוך 1,000. עכשיו, מה הרעיון כאן? מה ההסתברות של הכדור הזה לצאת? גם רבע. ושל זה? גם רבע. ושל זה? גם רבע.
זאת אומרת, אני מתחילה לגבש לעצמי חוקים של הסתברות. חוק אחד של הסתברות זה שאם משהו הסתברותי, א', אני צריכה לדעת, אני יכולה שתהיה לי אפשרות לחשב מה ההסתברות שלו. היא צריכה להיות ידועה. פה ההסתברות בכלל לא ידועה, אז אני לא יכולה להגיד בכלל שאני יודעת מה ההסתברות של כל כדור להישלף. כלל שני שאני יכולה להגיד מעבר לזה עכשיו שהיא ידועה, היא צריכה להיות מה? שווה. לא ייתכן שיש איזה כדור אחד שקיבל פרוטקציה. לא ייתכן שיש כדור שההסתברות שלו היא אחד, או שיש כדור מקופח וממורמר שההסתברות שלו תהיה אפס. אם אתם מצליחים לעמוד בכללים האלה של ההסתברות, כשאתם בוחרים את המשתתפים שלכם במחקר, יש לכם דגימה הסתברותית. וכשיש לכם דגימה הסתברותית, יהיה לכם מדגם מייצג של האוכלוסייה. ואז תוכלו להגיד, מצאתי מתאם של 0.3 200 אנשים, הוא קיים גם אצל 7 מיליון אנשים. אותו מתאם. זה לא בלתי אפשרי? אפשר. אני אלמד אתכם. אלמד אתכם איך כן אפשר לעשות את זה. אתם תראו שזה תהליך שלוקח זמן וכסף, והוא קשה יותר ומורכב יותר. לא אמרתי שהוא בלתי אפשרי. אבל כשאתה קורא מחקר או בוחן את עצמך ושואל את עצמך, האם המדגם שלי מייצג את האוכלוסייה, שואל את עצמך אם אתה עומד בכללים האלה. אלה כללי ההסתברות. הסתברות חייבת להיות ידועה. ההסתברות של כל בן אדם להשתתף במחקר שלכם היא שווה, שונה מאחד ושונה מאפס. אז אם למשל אוכלוסיית המחקר שלך היא כלל האנשים במדינת ישראל, אזרחים, תושבים, ואליי לא פנית, ואני חלק מהאזרחים, אז מה הייתה ההסתברות שלי להשתתף במחקר שלך? אפס. למה? כי אני לא חברה שלך? כי אני לא שום שכנה שלך? בגלל זה לא פנית אליי? לא ייתכן מצב שההסתברות שלי תהיה אפס. אם אני גרה בקרמיאל ואתה לא מכיר אותי, ואני מחלק מאוכלוסיית המחקר שלך, ולא ידעת שאני קיימת, לא לקחת אותי בחשבון, לא היה לי איזשהו סיכוי לצאת מתוך השק הזה ולהשתתף במחקר שלך, הדגימה שלך היא לא הסתברותית, אוקיי? ואם יש לך חבר שביקשת ממנו שישתתף במחקר, כי הוא חבר שלך ונתת לו את השאלון והוא מילא אותו, אז הסתברות שלו הייתה אחד. זאת אומרת, כדי שאני אעשה דגימה הסתברותית אמיתית, אני צריכה שיהיה לי שק מלא מה? אנשים. אני צריכה שכל, עכשיו תחשבו שכל כדור כזה הוא בן אדם. אז אם יש לי אוכלוסיית מחקר של 300 אלף איש, אני צריכה עכשיו סק מלא ב-300 אלף אנשים, להכניס בפנים את היד ומה לעשות? לתפוס איזה מישהו, כן, מהאוזן, להוציא אותו, להגיד לו, הנה, משה כהן, אתה במחקר שלי. להכניס עוד פעם את היד וככה להוציא 200 אנשים. בצורה אקראית, רנדומלית, מה שנקרא. ואז אני אוכל להגיד, הסתברות של כל אחד להידגם היא אחד מתוך 300. כולם יש להם הסתברות שווה. אין פה בן אדם, אלא אם כן מישהו ברח לי מהסק, נגיד יש לי חור, הוא ברח מהצד, אז אני מחזירה אותו. אין בן אדם שהסתברות שלו היא 0 או 1. לא סגרתי עם אף אחד שהוא בטוח ימלא את השאלון או לא. וההסתברות היא ידועה. עכשיו, במציאות הרי אין לי סק מלא 300 אלף אנשים. מה יכול להיות לי במקום סק? רשימה. תחשבו שהסק, בעצם מה שמחליף אותו במחקר זה הרשימה. זה רשימה של 300 אלף אנשים. זאת אומרת, אם אוכלוסיית המחקר שלי היא 300 אלף איש, אני צריכה עכשיו רשימה, או סק, או רשימה, של כל ה-300 אלף אנשים, להכניס את היד שלי לתוך הרשימה, לערבב שם את כל האנשים, ולהתחיל לשלוף שמות מתוך ה-300 אלף, 200 אלף אנשים. ואז אני אוכל להגיד לכל בן אדם יש הסתברות של אחת מתוך 300 אלף להידגם. היא ידועה, היא שווה, שונה מ-0, שונה מ-1, הסתברות טובה. ואז בגלל זה אני אומרת, תתחילו להבין מה זה אומר להשיג אנשים בצורה הסתברותית. אתם צריכים להשיג רשימה של כל אוכלוסיית המחקר שלכם ולהתחיל לדגום בצורה אקראית אנשים מתוך הרשימה. כמו שאתם מכניסים את היד ושולפים כדורים אקראית מתוך השק. במקום 4 כדורים, יהיה לכם רשימה של מיליון אנשים. הבנתם? ואז אנחנו בעצם נדבר על שני סוגים של דגימות, ההסתברותית שאמורה לעמוד בתנאים האלה, והלא הסתברותית שמספיק שהיא לא עומדת בתנאי אחד.
מספיק שיש מישהו שההסתברות שלו הייתה אחד, או מישהו שההסתברות שלו הייתה אפס, או מספיק שההסתברות לא הייתה שווה, זה רבע וזה חצי. או בוודאי שאם ההסתברות היא לא ידועה אפילו, אז זה לא דגימה הסתברותית. זאת אומרת, כדי שאני אגיד שהדגימה הסתברותית, זה חייבים לעמוד בכל הכללים. אלה הכללים. לכל פריט סיכוי שווה, אין סיכוי אחד, אין סיכוי אפס, ידוע וניתן לחישוב. ודרך אגב, ברגע שהסיכוי ידוע וניתן לחישוב והדגימה הסתברותית, אני יכולה לחשב מה? טעות דגימה. יש לי יכולת, אני לא אלמד אתכם, אבל יש לי יכולת לחשב מה הסיכוי שלי לעשות פה טעות גם. כמו שלמשל אתם בודקים אלפא, נכון? אתם עושים מובהקות, ואתם יכולים להגיד באיזה רמת ביטחון אתם אומרים שאתם לא טעיתם, נכון? רמת ביטחון של 95% או 99% ויש סיכוי של 5% לטעות. אז גם כאן, בגלל שזאת דגימה הסתברותית, אני יכולה אפילו לחשב ולהגיד לכם מה היא בעצם טעות הדגימה שלי, מה הסיכוי שלי שעשיתי טעות. ובחרתי קבוצה לא מספיק מייצגת את האוכלוסייה. אבל זה אני יכולה לעשות אך ורק שאני עושה באמת תהליך הסתברותי. ואל תדאגו, אם גם עדיין עוד לא הבנתם לגמרי מה ההבדל, אני אתן לכם את כל הדוגמות ואני אדבר איתכם על כל הסוגים. אז בעצם היתרונות של הדגימה ההסתברותית היא, אני יכולה לחשב את הייצוגיות, להשיג אותה, להשיג קבוצה של אנשים שמייצגת לי את האוכלוסייה. דרך אגב, וזה אחד הדברים המעניינים והנחמדים בדגימה, זה שהגודל בדגימה לא קובע. הגודל לא קובע. יש משהו בחיים שבטח הוא לא קובע. מה זה אומר? אם יש לי למשל קבוצה של מיליון אנשים, אוכלוסיית מחקר של מיליון אנשים, אם אני אקח מתוכה 200 נבדקים, או אני אקח 1,000 נבדקים, זה לא אומר שה-1,000 יותר מייצגים מה-200. זאת אומרת, אם אני אעשה דגימה הסתברותית, ואני אקח 200 אנשים, אז ה-200 אנשים האלה, הקבוצה הקטנה הזאת, תייצג לי את האוכלוסייה. ואם אני אעשה דגימה לא הסתברותית, ואני לא אקח 200 איש, אני אקח 2,000 איש, 3,000 איש, זה לא משנה, הרעיון הוא איך הגעתי, ברור שתמיד אנשים שונים, גם אני ואת שונות, למרות שיש בינינו אולי נקודות דמיון, אנחנו יהודיות, נשים, חיות במרכז הארץ, אני יכולה עכשיו למצוא רשימה שככה דברים שיגידו שאנחנו מאוד דומות. אוקיי? ברור, תמיד אנשים שונים, הרי 200 איש צריכים למלא שאלון. תמיד זה יהיו אנשים שונים, השאלה היא, תראה, אם אני למשל אומרת, אוכלוסיית הארץ היא 7 מיליון אנשים, ואני רוצה עכשיו מדגם של 1,000 אנשים. אז אני, תראה, בחשיבה הראשונה אני אומרת, אוקיי, יש גברים ונשים בארץ? שיהיו. יש ערבים, דרוזים, צ'רקסים, נוצרים, יהודים בארץ? אני רוצה שיהיו. לא התכוונתי לזה. מה? כאילו, המאה והמאתיים, הרי כמו אוקיי, אוקיי. אז אני אומרת לכם כרגע, רגע, שנייה, איפה המחק שלי? שיטת הדגימה, נכון שאת יכולה להגיד, תראו, נכון שאת יכולה להגיד שאם לקחתי 200 אנשים מתוך מיליון, או לקחתי 400 אנשים מתוך מיליון, אמור להיות בגדול, כן? ש-400 יהיו יותר קרובים לאוכלוסייה מאשר ה-200. אז אני באה ואני אומרת לכם שזה נכון ברמה התיאורטית, ברמה המעשית. אם את עושה דגימה לא הסתברותית, זה לא נכון. זה בדיוק מה שאני באה לתקן לכם בהבנה, אוקיי? זאת אומרת, שאם אני עכשיו באה ואומר, לוקחת 400 אנשים, חברים שלי, שגרים בתל אביב, אוקיי? ולומדים איתי באוניברסיטת תל אביב, ואני אומרת, זאת תהיה 400, זה 400 סטודנטים. אוקיי, נגיד אוכלוסיית המחקר שלי, כל הסטודנטים בישראל. נגיד, מדובר על 200,000 איש. לא יודעת, 300,000 איש. ואני הולכת ובוחרת 400 אנשים, חברים שלי, גרים בתל אביב לידי, כולם סטודנטים באוניברסיטת תל אביב, רובם גם מדעי הרוח, מדעי החברה, כי אני לא כל כך מכירה מתמטיקה ורפואה וזה גיאוגרפיה, לא כל כך, ומוזיקה ותיאטרון גם לא. והם ממלאים לי את השאלונים.
לעומת זאת, אם אני לוקחת 200 אנשים ולוקחת עכשיו רשימה של כל הסטודנטים בארץ, נגיד רשימה של 300 אלף איש, ובאופן הסתברותי מורידה מהם הסטודנטים, 200 סטודנטים, סביר להניח שהקבוצה של ה-200 שאני אקבל תהיה הרבה יותר טובה ומייצגת מאותם 400 שהבאת שהם חברים שלך. כי יהיו לי שם סטודנטים, גם המכללה המינהל, וגם האוניברסיטה העברית ובר אילן ואוניברסיטת באר שבע וכל המכללות. יהיו לי גם סטודנטים מחוגים אחרים, לא רק חוגים שקרובים לחוג שלי, ויהיו גם כאלה לא רק מתואר ראשון, אלא גם שני וגם דוקטורנטים. הדגימה היא אקראית. רנדומלי אקראי בעברית. זאת אומרת שגם אם את תביא לי מדגם של 1,000 חברים שלך שהם סטודנטים, ואני אביא מדגם של 200 הסתברותי, המדגם שלי יהיה יותר טוב משלך. הוא יותר ייצג את האוכלוסייה. מה שכן אני יכולה להגיד על גודל המדגם בוודאות, שהוא יכול מאוד לעזור, ואם יש איזשהו יתרון לגודל מדגם, הוא יותר עוזר לדחות את H0. זאת אומרת, ברגע שאני מגדילה את ה-N, יש לי יותר סיכוי לדבר על מובהקות. זאת אומרת, יותר קל לי להושש את ה-H1, את השרת המחקר שלי, כשאני מגדילה את המדגמים. זאת אומרת, מתאם שעל קבוצה של 50 איש הוא לא יהיה מובהק, על קבוצה של 100 הוא הופך להיות מובהק. זאת אומרת, יש יתרון להגדיל מדגם אם אני רוצה, יותר עוזר לי להגיד, אוקיי, הוששתי את השרת המחקר. אבל הוא לא בהכרח, זה שהוששת את השרת המחקר, זה לא אומר שהמתאם שמצאת הוא באמת מתאם בכל האוכלוסייה. כי אם למשל לקחת 400 חברים שלך שלומדים באוניברסיטת תל אביב וגרים בתל אביב, ומצאת מתאם בין X לבין Y, אני אגיד לך, תשמעי, אני מסופקת אם המתאם הזה קיים בכל האוכלוסייה. אני לא חושבת שסטודנט בבאר שבע או סטודנט במכללת עמק ישראל או במכללה למינהל בראשון או סטודנט לתואר שני יש את המתאם הזה. כי אני חושבת שהקבוצה שלך היא לא מייצגת את האוכלוסייה. מה שמצאת נכון ל-400 איש שמצאת. את לא יכולה להכליל. וזאת תהיה הבעיה. אבל אם אני אקח 200 אנשים הסתברותית, אמיתית, ויהיו אנשים באמת מכל הארץ, מכל המכללות, מכל השנות לימוד, מכל התארים, מכל הסוגים, מכל המקצועות, מטווח גילאים שונים, עם פסיכומטרי שונה ובגרויות שונות שלמדו בתיכונים שונים, ממש בליל כזה של סטודנט, של 200 איש כאלה שאני יכולה להגיד, וואו, כאילו זה קיבוץ של האוכלוסייה. זה ה-200 איש, ממש כמו ה-300,000. ושם אני אמצא את המתאם, אני אוכל להגיד, וואו, כאילו אם פה מצאתי מתאם מובהק, יש סיכוי מאוד גדול שאני יכולה להכליל מכאן ל-300,000. ולכן, גודל המדגם יכול לסייע לכם לדחות את H0 ולאושש את H1. אבל מה שיעזור לכם להגיד, הקבוצה הזאת, המתאם הזה ניתן להכליל, זה תהיה הדגימה. ודגימה הסתברותית טובה, שאני אוכל להגיד באמת המדגם הוא מייצג, באמת אני יכולה לחשב את הייצוגיות, באמת אני יכולה אפילו להגיד לכם מה ההסתברות שלי שטעיתי, שהדגימה שלי היא לא מושלמת. אוקיי? ובעצם דגימה לא הסתברותית זו דגימה שאחד מהכללים שדיברנו מקודם לא עומד. אוקיי? יכול להיות שאחד מתנאי ההסתברות בעצם לא מתקיימים. או שאני לא יכול, ההסתברות לא ידועה. כי בעצם אני לא יודעת כמה אנשים יש לי באוכלוסייה ואין לי את הרשימה הזאת של האנשים. אני רוצה לעשות מחקר על כל האנשים שמעלימים מס במדינת ישראל היום. מה הגודל של אוכלוסיית מחקר? אין מדע. האם אתם יודעים מה ההסתברות של בן אדם להידגם? גם לא. קודם כל, אני בכלל לא יודעת, תעזבו עכשיו רשימה, להשיג רשימה. עכשיו אתם צריכים להשיג לי שק מלא אנשים, כן? רשימה של אנשים שמעלימים מס. זאת אומרת, אנחנו נדבר על זה, למה אנחנו לא עושים דגימות הסתברותיות? קודם כל, אני בכלל לא יודעת במחקר כזה, בכלל מה הגודל של האוכלוסייה, בלי קשר כרגע לרשימות. אין לי מושג תכלס היום כמה אנשים היום בישראל מעלימים מס. זאת אומרת, אני יכולה לתת הערכות ויהיו פה ויכוחים, אחד יגיד לי, אני לא יודעת. עכשיו, גם אני לא יודעת מה גודל האוכלוסייה בכלל, וגם אין לי גישה לרשימה. אין לי יכולת לקחת עכשיו רשימה של 100,000 מעלימי מס ולהכניס את היד בפנים להרבה ולהתחיל להוציא הסתברותית ולהגיד לכל אחד איזו הסתברות של אחד מתוך 100,000 להידגם. וזאת אחת הבעיות שאנחנו הרבה פעמים לא יכולים לעשות בכלל דגימה הסתברותית, אנחנו לא יודעים בכלל מה גודל האוכלוסייה, וגם אם אנחנו יודעים או יש לנו הערכה, אין לנו בכלל רשימה.
פה היא בכלל לא קיימת, דרך אגב, ואני חושבת שבמשרד האוצר או מס הכנסה היו מאוד שמחים, יש לכם רשימה מעודכנת כזאת לקבל אותה. שווה הרבה מאוד כסף, דרך אגב. אוקיי? כן, משלמים על אחד. אנחנו מדברים רשימה מסודרת, מורכנת, עדכנית ל-2014 של כל מעלימי המס בישראל. שמי, את עושה, לפעמים חוקרים עושים, אתם תראו ותקראו גם במחקרים בעתיד, אתם תראו שאנשים עושים כל מיני דברים. אבל מה שחשוב זה היכולת אחרי זה להגיד, תשמעו, זה מה שעשיתי, וזה בעצם החסרונות של מה שעשיתי. זאת אומרת, לתת לעצמך ביקורת, לבוא ולהגיד, תשמעו, אני עשיתי מחקר על מעלימי מס, זה חשוב לעשות את זה, לא היו לי רשימות, לא עשיתי דגימה הסתברותית, לקחתי, מצאתי 300 איש שהסכימו להזדהות כמעלימי מס, שמילאו לי את השאלונים. אני לא יודעת אם מה שהשגתי מייצג את כל הקבוצה. יכול להיות שקיבלתי פה זווית ראייה מאוד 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 מובטת. וזה חלק מהביקורת שאני כחוקרת אציג על עצמי בדיון. בסוף תמיד אנחנו נותנים ביקורת, כן. תראו, יש כל מיני דרכים. יש כמובן חברות שעושות לארגונים את המחקרים. אז להגיד לך שזה הסתברותי, מאוד מאוד בעייתי. דרך אגב, אני אשלח לכם אם אתם רוצים. אני משתתפת באחת החברות שעושות סקרים באינטרנט. אני משיבה שם קבועה. הם שולחים לי אליי למייל לינקים עם שאלונים. ואני ממלאה ונכנסת לאתר וממלאה. זאת אומרת, לי מאוד נחמד, אבל אני מניחה שזה בעיה, כי לא לכל אדם יש מייל, ולא כל בן אדם, יש לו טיפוס כזה שירצה לשתף פעולה ולהירשם כדי להשפיע ולהביע את הדעה שלו, ואני מניחה שהממצאים שהם מקבלים הם ממצאים שהם לא בכך משקפים, אבל מה שיפה זה שהם כאן שואלים שאלות דמוגרפיות, ואז הם יכולים להציג לארגון, להגיד להם, תשמעו, כל מי שענה לנו, או זה האוכלוסייה שענתה, ענתה אוכלוסייה מאוד משכילה, אנשים שרובם גרים במרכז הארץ, אין לנו דתיים בכלל, זה רק חילונים, זאת אומרת, אם אתם, לפחות אתם יודעים על מה, על איזה סוג של קבוצה של אנשים אתם מקבלים את הממצאים, ואז זה נותן לפחות, אתה יודע למשל שאנשים דתיים, כל מה שכתוב כאן לא רלוונטי לגביהם, או למשל לא ענה לך אף אחד מדרום הארץ, אתה יכול לקבל את זה, אבל זה עדיין לא מייצג, תלוי. תראה, איך אתה, זה מאגרים. יש חברות שעושות כן דגימות הסתברותיות, כן, שיש להם מאגרים, מאגרי מידע, אני עוד מתראה לכם כל מיני אפשרויות, איך אפשר להשיג רשימות. יש אפשרויות, אבל שוב פעם, הרשימות הן אף פעם לא תהיינה מושלמות. יש רשימות יותר טובות, יש רשימות פחות טובות. יש חברות שכן מציגות ממצאים, ולמטה כותבים לך את ממש את הטעויות הדגימה, אז אתה יודע שהם עשו דגימות הסתברותיות. אתה יכול ללכת לשאול אותם מאיפה יש להם את הרשימות. יש חברות שיש להם רשימות. יש מחקרים שנעשים דרך אגב, ממשלתיים, עם רשימות שנלקחות. בטח. אוקיי, אני אתן לכם עוד מעט דוגמאות, אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, אבל אני אתן לכם דוגמאות למאיפה אני יכולה להשיג רשימות. אין ספק של גופים ציבוריים יותר קל להשיג רשימות מאשר גופים פרטיים. ואני מניחה שחלק מהרשימות שחברות סקרים משתמשות בהן, הן לא רשימות אידיאליות. יש בהן ברשימות גם באגים, יש ברשימות גם איזשהו סוג של הטעיה. אני בטוחה. מלכתחילה יש אנשים שיותר נחמדים ויותר ממלאים שאלונים ויש כאלה שפחות וכאלה שיותר משתפים פעולה ויותר רוצים להשפיע ופחות ואני רוצה גם את הדעה של אלה שלא. השאלה איך אני מגיעה לזה. אבל אני אתן לכם דוגמאות בהמשך לרשימות. אבל אין ספק שמה שאתה מעלה זה בעיה מאוד מרכזית. אני למשל כארגון, אם חברת סקרים הייתה פונה אליי, או הייתי פונה אליה, הייתי רוצה שיעשו סקר, הייתי דבר ראשון מבקשת, שזה היה טיפ לכם, אתם יום אחד תצאו ואולי תעבדו.
הייתי מבקשת, אני קצת מקדימה, אבל שיתנו לי מהי מסגרת הדגימה. אני יודעת מה אוכלוסיית המחקר שאני רוצה שהם יחקרו. אני רוצה להבין מהי מסגרת הדגימה, איפה הם מביאים את הרשימה ואת מי היא כוללת. אוקיי? ואם הם עושים באמת דגימות הסתברותיות. אבל אנחנו מיד נגיע לזה. אבל אני חושבת שאלה באמת דברים מאוד משמעותיים שיכולים לעזור לכם כמנהלים בהמשך, כשתעבדו עם חברות סקרים וכדומה. בדגימה הסתברותית יש רשימות דגימה, יש סק מלא כדורים. בדגימה לא הסתברותית אין לי את הסק עם הכדורים. לא הסקתי אותו, הוא לא נמצא בידיי. סתם אני הולכת ואני מחפשת כדורים ברחוב. אני יכולה לדעת מה ההסתברות של כל יחידה להופיע, ואני מקבלת מדגם מייצג, ופה בדיוק הפוך. עכשיו, אני אדבר איתכם קודם כל על הסוגים, ותתחילו לראות בעצם איזה אלטרנטיבות יש לחוקרים כשהם מחפשים את אותה קבוצה. אז אנחנו קודם כל נתחיל עם הדברים הקלים יותר, שזה הדגימות הלא הסתברותיות, ואנחנו נדבר על ארבעה סוגים של דגימות לא הסתברותיות, ואחרי זה נעבור להסתברותיות, שזה יותר מורכב. אז בואו נתחיל. בעצם למה אני לא עושה דגימה הסתברותית? כבר קצת דיברתי איתכם תוך כדי, אבל בעיקרון, לפעמים אני לא יכולה לעשות, לפעמים זה לא מתאים, והנושא של כסף וזמן הוא קריטי. אוקיי? זאת אומרת, אם אני למשל רוצה לעשות מחקר, שהאוכלוסיית מחקר שלי היא כלל אנשים במדינת ישראל והרבה מאוד מחקרים, אני צריכה להשיג רשימה של 7 מיליון אנשים. מאיפה אני משיגה? יכול להיות שאין לי בכלל איך להשיג, לא אגיע אליה, אף אחד לא ייתן לי אותה. עד שאני אשיג אותה, יעברו 20 שנה, כבר חצי מהרשימה הזאת, אנשים כבר לא יחיו וייוולדו חדשים. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד דינמי, שמאוד מאוד יהיה לי קשה בכלל להגיע אליו. אני רוצה לעשות מחקר על מעלימי מס, רוצה לעשות מחקר על אוכלוסיות מיוחדות, אין לי זמן, אין לי תקציב, אין לי מאיפה להוציא רשימות, אני הולכת ועושה דגימות לא הסתברותיות. הדגימה הראשונה לא הסתברותית נקראת דגימת נוחות. וכשמה היא כן. מה זאת אומרת? אנחנו הולכים למי שנוח. מי שמוכן לשתף פעולה, מי שאומר שהוא מוכן למלא את השאלון. שכנים, חברים, אמא, אבא, משפחה, מעבודה, חברים, לא יודעת מה. תחשבו על כל האנשים שתביאו להם את השאלון, תגידו להם, תשמעו. כן. אבל מה לעשות שאנשים שאנחנו מכירים והם חברים שלנו מהמשפחה שלנו, זה לא בכך מייצגים את כל האוכלוסיית מחקר שלנו, לא מייצגים. האם, אם אני למשל חברה שלכם, ההסתברות שלי למלא שאלון היא אחד, והסתברות של מישהו שלא חבר שלכם היא אפס. אתם גם לא תבקשו ממנו למלא שאלון. זאת אומרת, זה בכלל לא עומד באיזשהם כללים של דגימה הסתברותית. ואנחנו מקבלים מדגם מאוד נחמד של כל החברים והמשפחה שלנו, אבל זה הכל. ואז אני יכולה להגיד שהממצאים, אתם יכולים גג להשליך אותם על אותה קבוצה שמילה את השאלונים. אוקיי? דרך אגב, אני יכולה עכשיו, בסוף השיעור, להגיד לכם, חבר'ה, 10 דקות, אני עושה מחקר, אני צריכה סטודנטים שמעלו שאלונים. אתם נוחים, אתם זמינים, אתם גמישים, אתם קהל שבוי, מה שנקרא. אתם מלאו לי את השאלונים בשמחה, ברצון. אני אעבור אחרי זה לעוד כיתה, גם הם ימלאו. אבל אני תוך שבוע משיגה 500 שאלונים, בלי לזוז אפילו, בלי רק ללכת לעבודה ולחזור. זאת אומרת, תחשבו כמה נוח לי, אבל ה-500 האלה, מי מייצגים? סטודנטים, אפילו לא סטודנטים במכללה למינה לא מייצגים. אם אני מלמדת רק במנהל עסקים, אני לא מלמד במשפטים, ולא מלמד בתקשורת, ולא מלמד בכלכלה, ולא מלמד במדה, ולא בחוג בליצור. זאת אומרת, ולא מלמדת חשבונאים. אפילו בתוך מנהל עסקים זה לא מייצג. אתם מבינים? זאת אומרת, זה תהיה 500 איש, מהר מאוד הגעתי אליהם, לא השקעתי הרבה מאמץ, הם היו זמינים לי, נוחים לי, שיתפו איתו פעולה, הכל היה נהדר. אבל קיבלתי קבוצה של 500 אנשים שלא בכך מייצגת לי משהו. אפילו לא את הסטודנטים במנהל עסקים במכללה למנהל. לא מדברת על כלל הסטודנטים במכללה. תראו לעצמכם שאתם עושים מחקר ואתם רוצים לחלק שאלונים לסטודנטים, ואתם עומדים בשער פה בכניסה, אתם מנסים להיות יותר יצירתיים ולא ללכת לחברים. עומדים בשער בכניסה וכל סטודנט שנכנס ונותנים לו שאלון ובקשים שימלא.
ובהפסקה תביא לי במשך היום, אני נשב קבוע בהפסקות בקפיטריה, שמה תביא לי את השאלון. עכשיו, נגיד, אוקיי, עשיתם את זה ביום שני, שלישי ורביעי. סטודנט שלא לומד בימים אלה, לומד ראשון, חמישי ושישי, מה ההסתברות שלו למלא שאלון? גימל הסתברותית. רשימה! תיקחו רשימה של כל הסטודנטים במכללה למינהל, אם זאת אוכלוסיית המחקר. אם אוכלוסיית המחקר היא כל הסטודנטים בארץ, תיקחו את הרשימה של כל הסטודנטים בישראל. וממנה תדגמו בצורה אקראית אנשים, ואז נדבר על הסתברות. היה צריכה, תתחיל לחשוב. אנחנו דיברנו על זה שהאוכלוסיית המחקר נגזרת מתוך המטרה. כבר שאת מנסחת את המטרה של המחקר ואת השאלות המחקריות, כבר אז את יודעת טוב מאוד לאיזו אוכלוסיית מכוונת את השאלות האלה. אוקיי, עכשיו. אני כרגע לא מתייחס לזה, אני ממשיכה בשיעור. יהיה לכם שאלה כזאת בתרגיל השני, מה את חושבת? כדור שלג. כדור שלג. כדור שלג, זו בעצם גם דגימה לא הסתברותית. במה היא שונה מהדגימה של הנוחות? שפה אני מחפשת אוכלוסיות שמאוד קשה להגיע אליהן. מאוד מאוד קשה. למשל, אני רוצה לעשות מחקר על עובדים זרים בישראל. יש למישהו רשימה מעודכנת של עובדים הזרים בארץ ב-2014? יש לך בתחנה המרכזית? דרך אגב, אם יש לך, משרד הפנים מאוד ישמח לקבל. בכלל, אני לא חושבת שיש פה מישהו בארץ, כולל המשרד ממשלתי שמאופס, על כמה בכלל, יש פה ויכוחים, כל אחד אומר לי סכומים אחרים של עובדים, ויש הערכות. זאת אומרת, אני לא חושבת שאפילו יודעים מה אוכלוסיית המחקר פה, ובטח ובטח לא רשימות מעודכנות וטובות של העובדים הזרים, ואם יש במשרד הפנים, קשה לי להאמין שמישהו ייתן לי אותם. כדי שאני אוכל לעשות דגימה הסתברותית ולדגום בצורה הסתברותית. אבל אז מה אני אעשה? אני מכירה איזה מישהי שעובדת בתור עובדת זרה, נגיד, אצל מישהו, ואני מתחברת איתה ואני מספרת לה שאני עושה מחקר ושאלונים או שאני מראיינת. אני לא יודעת עם שאלונים כי הם לא... אני חושבת שאולי בסיטואציה של עובדים זרים ובלי של, של זה, אולי לראיין באנגלית ולא לחלק שאלונים ו... הייתי הולכת לראיונות. אוקיי? אבל בוא נגיד אני מראיינת, ואז אני מראיינת אותה, ואז אני מוצאת חן בעיניה ומתחברת איתה ויצרת איתה קצת קשר טוב. ואז שואלת אותה אם יש לה איזה כמה חברות, ומגיעה לחברות. ומהחברות גם כן נחמד וזה, ויושבים על כוס קפה ומראיינת, והם עובדים לי עוד כמה חברות, והם עובדים עוד כמה... ולאט לאט בעצם כמו כדור שלג שקטן, ולאט לאט שהוא יורד במדרון, הוא צובר עוד ועוד שלג עד שהוא מגיע למטה המפלצת. כך אני מגיעה למדגם שלי. חבר מביא חבר, כדור שלג, נתתי לכם, למשל, אוכלוסייה של יצעניות, זו המילה היפה. אני גם כן, אני לא יודעת מה אוכלוסיית מחקר שלי, את הגודל, אני לא יודעת אם יש רשימות שזה, ואם יש רשימות כאלה במשטרה, אני לא יודעת מותקנות או לא, מי בכלל ייתן לי את הרשימות האלה, אז סביר להניח שאם אני ארצה לעשות מחקר על יצעניות, למשל, אני רוצה לדעת מה הגורמים, או מה הם הדברים מנקודת מבט של יצניות שהובילו אותם למצב שלהם. זאת אומרת, לראיין אותם וכדי לבדוק בעצם איך הם הגיעו למצב הזה. מה הסיבות? ילדות, קשר עם הורים, סמים, אני רוצה לבדוק את זה, אני רוצה לעשות מחקר, ויש לי כל מיני משתנים וקשרים, ואני רוצה לראיין אותן, אוקיי? אז אני אלך לטל ברוך עם איזה תרמוס של קפה, ואני אעמוד שם ובטח אני אחטוף מכות, כי יחשבו שאני באה להשתלט על הטריטוריה. ואחרי שאני אסביר להם שאני באה לעשות מחקר, ואולי מישהי תסכים לשתות איתי קפה ולהיות נחמדה, ואולי תסכים להתראיין, ואז היא תדבר עם אחרות, ולאט לאט אני יכולה להגיע לקבוצה מספיק גדולה ולראיין אותה. נתתי לכם דוגמה גם ניצולי שואה, שאני לא יודעת, מדברים על אוכלוסיות, אני לא יודעת עד כמה האוכלוסייה סגורה, אני לא יודעת אם יש רשימות באמת מותקנות אצל מישהו, ובטח אם יש למישהו רשימות, אני לא יודעת, אני... מניחה שיהיה מאוד קשה להגיע אליהם. אולי איזשהו מקור של מחקר שיעשה מחקר מתוך הממשלה יקבל גישה לרשימות. אולי. בטח לא אני כחוקרת, מאוד קשה להגיע.
גם תחשבו מבחינה אתית, כאילו, לא לכל אחד אתה יכול לשחרר רשימה, גם אם יש לך רשימה. אז מה אני אגיד? שלום, ציפורה, אני יודעת שאת ניצולת שואה והיית באושוויץ, קיבלתי את מספר הטלפון שלך מ... כאילו... תחשבו, אם אני מתקשרת, אני אומרת לה, תשמעי, מינה נתנה לי את הטלפון מחיפה, מזה, מפה ושם. זה שונה כשזה חבר, אבל פתאום אני מופיעה משום מקום דרך רשימה. ככה בעצם אנחנו מגיעים לאנשים. אני יכולה להגיד לכם שבמחקרים שאני עשיתי עם ניצולי שואה, אני עשיתי בכדורי שלג, לא עשיתי דגימות הסתברותיות, לא הייתה לי שום דרך להגיע לרשימות. ולעשות דגימות הסתברותיות. בדרך כלל הגעתי דרך אנשים שאני הכרתי ספציפית, ודרכם הגעתי לעוד ועוד אנשים, וככה כדור השלג גדל וגדל, עד שהיו לי מדגמים. בתוך השיטה, במשתתפים, השתתפו, במחקר שלי השתתפו 170 אנשים, כולם ניצולי שואה, כך וכך גברים, כך וכך נשים. כך וכך היו במחנות, כך וכך בגטאות, כך וכך היו בפרטיזנים, כך וכך במחבוא, כך... ממש מתארת את הקבוצה. השתמשתי במדגם מסוג כדור שלג, ממש. הכל, אני מתארת, שקיפות מוחלטת, דיברנו מדע, שקיפות. ואחת הביקורות שלי תהיה בדיון על המחקר שלי, זה תהיה הבעיה של הדגימה. שאני לא יודעת אם הממצא הזה משקף את כל האוכלוסייה. בסדר? וזו תהיה ביקורת שאני אבקר את עצמי. דגימה נוספת שהיא לא הסתברותית, היא בלי רשימות. תשימו לב, כל השיטות שאני מראה לכם הן בלי רשימות. אין פה בכלל, אני לא יודעת מה ההסתברות של כל אחד בכלל ליפול להשתתף במחקר שלי. זו נקראת דגימת מכסה. זו דגימה שנראית קצת יותר מתוחכמת. למה? אנחנו כאילו מנסים לחשוב איך האוכלוסייה נראית ומנסים להשיג מדגם שדומה לה. אבל היא לא הסתברותית, עדיין לא הסתברותית, למרות שמנסים לעמוד במכסות. למשל, אתן לכם סתם דוגמה. אני אתן לכם דוגמה. למשל, אני רוצה להוציא עכשיו מדגם של 200 אנשים, אוקיי? ואוכלוסיית, נגיד מכל אוכלוסיית ישראל, אוקיי? אז אני אומרת ככה, אני למשל יודעת שיש 52% נשים ו-48% גברים באוכלוסיית מחקר, באוכלוסייה כולה, כן? אני יודעת ש-60% גרים במרכז הארץ, 20 בצפון ו-20 בדרום. אז אני אגיד אוקיי. אם זה הפרופורציה באוכלוסייה, אז אני אקח 100 גברים ו-100 נשים, 60 יהיו במרכז, לא 60, 120 איש, נכון? גברים ונשים יהיו ממרכז הארץ, 40 יהיו אני לא טועה, נכון? ו-40 יהיו מהדרום. זאת אומרת, זה עדיין לא, זה רק שני משתנים, כן? זה שני משתנים שאני יודעת שהם מתרחשים באוכלוסייה, ואני אומרת, אוקיי, שלא יהיה מצב שלא יהיה לי בכלל גברים במחקר. מה? כן, אבל זה רק שני משתנים. מה, אני יכולה, אבל יש עוד מלא דברים. אני יכולה להגיד לך שגם כך וכך אחוזים בארץ הם בני 20 עד 30, וכך וכך הם בני 30 עד 40, וכך וכך הם בני, ויש כך וכך אוכלוסייה של גיל כזה. למה על זה לא הקפדת? ואני יכולה להגיד לך שכך וכך אנשים הם משכילים, עם תואר דוקטור וככה תואר שני וככה תואר ראשון וככה על האקדמי, לא השכלה וככה בגרות, ולמה לא הקפדת? ואני יכולה להגיד לך שכך וכך אנשים מרוויחים סכום כזה וכך וכך, למה לא הקפדת? ואני יכולה להגיד לך שיש ככה אנשים נמוכים, ככה גבוהים, למה לא הקפדת? ויש כאלה ככה בלונדינים, ככה ג'ינג'ים, ויש כאלה מרוקאים, ויש רוסים, ויש פולנים, ויש פרסים, למה לא הקפדת? זאת אומרת, סך הכל מטה, לקחת איזה משתנה אחד או שניים, ואמרת, טוב, זה באוכלוסייה, בוא נעשה אותו דבר. אבל זה כלום. יש אין סוף משתנים שאתה צריך להקפיד עליהם. אין לזה סוף. ורק דגימה הסתברותית ייתן לך את זה. רק הרנדום ייתן לך באמת עד אין סוף משתנים אותו דבר. הבנת?
זאת אומרת, יש משהו בדגימה הזאת, המכסה הזאת, משהו שהוא כאילו מנסה להתחכם. פעם זו הייתה נחשבת לדגימה מאוד, כאילו, מתוחכמת. חשבו שהיא גם מאוד טובה. אני לא יהיה לי זמן לספר לכם, יש סיפור מדהים על דגימת מכסה. נראה אם יהיה לי זמן, אולי בשבוע הבא קצת אני אספר לכם. סיפור נחמד. פעם זו הייתה הדגימה, עד שהבינו שגם איתה נופלים, ואז הלכו לדגימות הסתברותיות. כי היא לא מספיקה, אז מקסימום, אז אוקיי, אז יש לי גברים ונשים, ויש לי אנשים מכל אזורים בארץ, זה הכל. אבל מה עם שאר המשתנים? בסדר? הדגימה האחרונה זו דגימת מטרה או דגימה שיפוטית. בדגימה הזאתי, אני מחפשת אנשים מאוד ספציפיים למחקר שלי, אבל לא אנשים שקשה להשיג אותם. זה לא אוכלוסייה מיוחדת שאני חייבת כדור שלג, למצוא איזה מישהי שעובדת כיצנית בתל ברוך, שהיא תביא לי את החברות שלה, כי אני לא מכירה ואי אפשר לאתר, ואף אחד לא כתוב לו על ברחוב, על הפנים, כאילו אני עובדת בתל ברוך. אוקיי? מצד שני, זה גם היא לא דגימת נוחות מזדמנת, כי זה גם לא אנשים ש... זה לא השכנים שלי והחברים שלי. אני צריכה אנשים מאוד ספציפיים למחקר. הם לא כל כך מיוחד וקשה להשיג אותם, מצד שני הם גם לא קרובים לי ליד הבית. למשל, אני אתן לכם דוגמה למחקר שאני עשיתי על נשים בהיריון בחודש, בהיריון ראשון. אני עשיתי מחקר על נשים בהיריון ראשון. אני תפסתי אותם, זה היה מחקר אורך, אני הייתי איתם כמעט שנה. אז אני תפסתי אותם כל אחד בשלב אחר בהיריון שלה, אחת שהיא רק בחודש שלישי, אחת שהיא 5 דקות לפני לידה. חילקתי להם שאלונים, חיכיתי שהם תלדנה, ואחרי הלידה מיד עוד פעם עברתי שאלונים, בדקתי דיכאון אחרי לידה, כל מיני משתנים, ונתתי להם גם כמה חודשים אחרי הלידה עוד פעם. זאת אומרת, 3 פעמים, וכל פעם זה גם בזמן אחר, כן? כי לא כולם מתוזמנות ליולדות באותו יום וזה. חלק גם נפנפו אותי, היה נורא קשה אחרי לידה לבקש מהם, נשרו לי נשים, סיטואציה אידיאלית לנשירה, בהיריון, שהיא מבסוטית עם מלאך שאלונים, שבוע, שבועיים אחרי לידה, היא מג'וננת, ההורמונים משגעים אותה, היא לא מוכנה בכלל להתורק את הטלפון. הם תרקו לי את הטלפון, הייתה לי נשירה, אבל בכל מקרה, אני הייתי צריכה למצוא נשים בהיריון ראשון. איפה מוצאים? החבר'ה, זה לא מזדמן ונוחות. זה לא עכשיו כל השכנים והחברים שלי, כולן בהיריון ראשון, אני מחלקת בנוחות. ממש לא, אוקיי? זה גם לא איזו אוכלוסייה מיוחדת, שאני צריכה איזה כדור שלג, כאילו להגיע לעובדים זרים, למעלימי מס, לאיזה אנשים, את יודעת שאני... סך הכל זה נשים בהיריון. כאילו, זה לא איזה משהו שהוא באמת קשה להגיע אליו, אני רק צריכה למצוא אותם. ספציפית להגיע רק... לאנשים, יש לי מטרה למצוא רק בצורה שיפוטית אנשים מסוימים. אז התחלתי בזה שהייתי הולכת לגינקולוגים, למרפאות, יושבת בכניסה, וכל אישה בהיריון שהייתה נכנסת, הייתי ניגשת אליה, שלום, שמי רונית אופק, אני מטעם ככה וככה, עושה מחקר, אני מחפשת, האם זה, אם היא נחמדה והיא התעניינה פה ושם, השאלה הראשונה שלי הייתה אליה מה? לא. האם את בהיריון ראשון? זה היה חשוב לי. חבר'ה, יש הריון שני, יש שלישי, יש רביעי, יש חמישי, כן? לא כל אישה שנכנסת לגינקולוג היא בהיריון ראשון. עכשיו, אם היא אמרה לי שהיא בשני, אמרתי לה, תודה רבה, וזה, אני מחפשת רק נשים בהיריון ראשון, להתראות וזה. וככה ישבתי במשך שעות וימים, כי לא היו לי רשימות. והתחלתי להתעלק ולהתקרצץ על נשים ברחוב עם בטן, הייתי רודפת אחריהן, הולכת אחריהן, שלום, סליחה, והם לא ידעו מאיפה עוד. במרפאה זה יותר מכובד, יושבים וזה, וזה נראה גם ברחוב, זה היה ממש מזעזע, ולא ידעתי מה לעשות. ואז ניגשתי, אני זוכרת לבית הבריאות בתל אביב, ברחוב בלפור, והפניתי בקשה, ומה שהם עשו, הם מאוד עזרו לי, הם נתנו לי אישור להיכנס לקורסי הכנה ללידה בטיפות חלב בתל אביב. מי מגיע לקורס הכנה ללידה? נשים בהיריון. ראשון בדרך כלל, לא שני ולא שלישי. לא צריך כבר קורס הכנה ללידה, נכון? כל מי שהגיע לקורסי הכנה ללידה זה היה נשים בהיריון ראשון. היה לי מאוד קל, הייתי מגיעה לקורס של איזה 20-30 נשים, 10 נשים, תלוי בטיפה.
וגם היה לי אישור להיכנס לאחיות שם ולמי שהעבירה את הקורס, ואז הם הציגו אותי יפה פורמלי, ואז סיפרתי קצת על עצמי, ואז ביקשתי, והייתה הענות הרבה יותר גדולה. מה? יש קורסי הכנה ללידה, כן. חכה. אתה עוד, דרך אגב, אם אתה חושב שרק נשים היו שם, אם אתה חושב שרק נשים היו בקורס הכנה ללידה, אתה אופטימי? הגברים עשו קורס הכנה ללידה כמו הנשים. אותו דבר. למרות שהם לא היו, הם היו בהיריון גם. כן. טוב. בכל מקרה, זאת דוגמה למשל לסוג של דגימת מטרה, מטרה שיפוטית. לא הייתה לי רשימה. אין ספק שנשים שגרו מחוץ לתל אביב לא היה להם שום סיכוי, למרות שהם היו בהיריון ראשון והם היו רלוונטיות, כי אוכלוסיית המחקר שלי הייתה כל הנשים בהיריון ראשון בישראל. ואם היא גרה בבאר שבע ולא הולכת לטיפת חלב, לקורס הכנה ללידה או לגניקולוג באזור מרכז הארץ, אז בוודאי שההסתברות שלה להיכנס למחקר שלי הייתה אפס. ובוודאי מדובר בדגימה לא הסתברותית, אבל במסגרת המחקר שיכולתי לעשות, לא הייתה לי גישה, לא הייתה לי שום אפשרות להגיע לרשימות, הן לא היו זמינות, אף אחד לא נתן לי אותן, ולכן עשיתי את המחקר עם דגימה לא הסתברותית, שהיא בעייתית, ואכן נתתי לעצמי ביקורת, כן. מה איתם? לא, אני... אוקיי, שאלה טובה. כשאני עושה דגימה לא הסתברותית, אין בכלל יכולת לחשב את זה טעות דגימה, אז זה לא רלוונטי. טעות דגימה אני יכולה לחשב רק כשאני עושה דגימות הסתברותיות. זאת אומרת, זה לא שהם טעות או לא טעות, זה פשוט מאוד, אני אפילו לא יכולה לחשב. זאת אומרת, אם למשל את עושה דגימה הסתברותית ואתה אומר לי, אוקיי, יש לי סיכוי לטעות ל5%, זאת אומרת, 5% יש סיכוי שהמדגם הזה לא מייצג. בדגימה לא הסתברותית אתה לא יכול להגיד את זה. יכול להיות שבטעות, בפוקס, הדגימה שלך היא מדהימה, אין לה שום טעות דגימה, ויכול להיות שיש טעות דגימה גם של 50%. אתה לא יודע אבל. זה בדיוק העניין שאתה גם לא יכול לדווח על זה. עכשיו אנחנו נעבור לדגימות הסתברותיות ונדבר על כמה מושגים. בדגימות הסתברותיות בעצם אנחנו מדברים על המדגם, אנחנו מדברים על מושג שנקרא מסגרת דגימה או רשימת דגימה. מסגרת דגימה או רשימת דגימה זה בעצם אותה רשימה, אותו סק עם הכדורים שאני מחפשת. אנחנו מדברים על יחידת דגימה ועל אלמנט, ואני אצייר לכם את זה על הלוח, ויש לי גם שקף אחרי זה שמתאר. שימו לב, אם למשל יש לי אוכלוסיית מחקר, אני בעצם כדי לעשות דגימה הסתברותית מחפשת שתהיה לי מסגרת דגימה. מסגרת דגימה זו אותה רשימה. כל גורם בתוך מסגרת הדגימה שמצאתי נקרא יחידת דגימה. זאת אומרת שמסגרת הדגימה בנויה מ-X יחידות דגימה. יכול להיות 200,000 יחידות דגימה, יכול להיות 80,000 יחידות דגימה, יכול להיות 5,000 יחידות דגימה. זאת אומרת, כל גורם בתוך הרשימה, בתוך המסגרת, נקרא יחידת דגימה. מתוך המסגרת אני בעצם דוגמת איזושהי קבוצה של אנשים, נגיד אנשים שמשתתפת בסוף במחקר שלי, שזה יהיה בעצם, סליחה, לא דגימה, זה יהיה המדגם. זאת אומרת, בעצם זה התהליך בדגימה הסתברותית. מהאוכלוסייה אני מחפש מסגרת או רשימה, ומהרשימה או המסגרת אני בעצם מגיעה בסוף למדגם, נגיד סתם, של 200 איש שממלאים לי שאלון. כל גורם בתוך המדגם נקרא אלמנט. או אלמנט שנחקר, אלמנט המחקר,
אלמנט. אלה מושגים שמשתמשים בהם רק בתוך דגימה הסתברותית. אין לי יחידות דגימה בתוך דגימה לא הסתברותית, כי אין לי מה? אין לי מסגרת דגימה, אין רשימה. אני יכולה להגיד שבתוך דגימה לא הסתברותית יש לי כן אלמנט שנחקר, כי יש לי מדגם. אבל בטח שכל כל החלק הזה לא קיים בדגימה לא הסתברותית. עכשיו, מה אחת הבעיות המרכזיות כשאני רוצה לעשות בעצם דגימה הסתברותית? זה למצוא את זה. אני צריכה למצוא רשימה. האידיאל זה למצוא רשימה של אוכלוסיית המחקר כולה. זאת אומרת, אם יש לי למשל אוכלוסיית מחקר של מובטלים בישראל, היום כל האנשים שמובטלים בארץ ב-2014, נגיד תנו לי מספר, קבוצה של... כמה? לא יודעת, בוא נגיד 100,000, אני את האמת, אין לי מושג. מודע ומתוודע, אין לי מושג, אני מקווה שזה פחות. בוא נגיד שיש לי 100,000 איש כיום מובטלים במדינת ישראל, אני מאוד מקווה שזה פחות. יותר? לא משנה, אז בוא נשאר ב-100,000 לשם הדוגמה. בוא נגיד שיש לי אוכלוסיית מחקר של 100,000 איש. מה אני בעצם רוצה להשיג? בסדר, אוקיי, בגוגל 300, בוא נשאר עם המאה, בסדר? נרגיש יותר טוב. מה בעצם אני רוצה להשיג? אני רוצה להשיג מה? מסגרת דגימה של רשימה של 100,000 איש. זה הסתברותי. אנחנו מדברים עכשיו רק על דגימה... כן. אם אין את זה, זה דגימה לא הסתברותית. ממש ככה. זאת אומרת, אני בעצם רוצה להשיג רשימה של 100,000 איש, שהרשימה או המסגרת דגימה ואוכלוסיית מחקר תהיינה זהות. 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 אם יש לי 100,000 איש אוכלוסיית מחקר, אני רוצה למצוא רשימה של 100,000 איש. זהות. יפה. וזאת השאלה. בוא נגיד, נתן לכם דוגמה, שכדי למצוא רשימה, אני הולכת ללשכות אבטלה ומוציאה רשימות של האנשים שחותמים שם. הגעתי, נתנו לי ממשרד הפנים, קיבלתי אישור, נתנו לי את הרשימות של כל האנשים שחותמים אבטלה היום בלשכות התעסוקה בישראל. מה אתם אומרים על הרשימה הזאת? היא טובה? קודם כל, יש אנשים שהם מובטלים ולא חותמים, למשל. אתם יודעים מי לא מקבל דמי אבטלה? עצמאים, דרך אגב. עצמאי שמאבד את העבודה שלו לא זכאי לקבל דמי אבטלה. יכול להיות שהוא מובטל, אבל הוא לא יהיה בלשכה. גם דמי אבטלה הם לזמן מוגבל. אז דמי אבטלה הם לזמן מוגבל. זאת אומרת, מי אמר שנה? אתם אופטימיים מאוד. אנשים צעירים לדעתי מקבלים 3-4 חודשים, אנשים קצת יותר מבוגרים יקבלו חצי שנה או 7 חודשים, אבל בוא נאמר שיכול להיות שיש לי בהחלט קבוצה של אנשים בארץ שהם מובטלים, אבל הם כבר לא חותמים בלשכה. למה? כי כבר הם לא זכאים לדמי אבטלה. ואז נגיד והלכתי והוצאתי את הרשימה, ובמקום רשימה של 100,000 איש הוצאתי רשימה של 70,000 אנשים. רק אחרי זה בהפסקה, טוב? הוצאתי רשימה של 70,000 אנשים במקום רשימה של 100,000 אנשים. ואז אני אומרת לעצמי, האם בעצם, וזו שאלה מעניינת, האם הרשימה הזאת מייצגת אותם או לא? עכשיו תראו, מתוך ה-70,000 איש אני לוקחת 200 אנשים, והם אלה שימלאו לי נגיד את השאלונים וישתתפו לי במחקר. עכשיו תראו, אם אני דוגמת בצורה הסתברותית מתוך הרשימה 200 אנשים, ואני אלמד אתכם את כל השיטות איך לדגום, אז אני יכולה להגיד שאני יכולה להסיק, זה נקרא הסקה סטטיסטית.
יש לי פה הסקה סטטיסטית מהמדגם למסגרת דגימה. אני יכולה להגיד שאותם 200 אנשים מייצגים בוודאות את ה-70,000, כי עשיתי את זה בצורה הסתברותית, הוצאתי אנשים אקראית מהרשימה, אין לי שום בעיה. השאלה שלי היא תמיד במקרים כאלה שאין לי התאמה, שהן לא זהות לגמרי. תראו, אם היה לי משתב שהייתי מוצאת רשימה של כל 100,000 איש, אז הייתי אומרת שאני יכולה גם לעשות הסקה סטטיסטית, מה? יש סירות גם לאוכלוסייה, לא רק למסגרת. נכון? מה הבעיה? הבעיה היא זה שלא תמיד הרשימה מאפשרת לי את זה. היא לא מייצגת לי את כל האוכלוסייה. ואז אנחנו מדברים על זה שפה היא העסקה היא סטטיסטית, וכאן העסקה אנחנו קוראים לזה אינטואיטיבית. ואנחנו כן ניתן לעצמנו, תראו, בוא נגיד ככה, זה עדיף את זה מאשר ללכת ולחפש אנשים מובטלים, ולעמוד בכניסה ללשכות ולשאול, אתה מוכן למלא לי שאלון? ולעשות את זה בצורה לא הסתברותית. אין ספק שאם אני אוציא רשימה של כל האנשים שחותמים בלשכות אבטלה, אני אגיע לקבוצה יותר מייצגת. כי אני אגיע לאנשים מכל הארץ, ואני אגיע לאנשים מכל הגילאים, ולא אם אני אעמוד בלשכת העבודה ליד הבית שלי או בעיר שאני גר, ואני אחלק שם שתי שאלונים, ברור שזה לא דגימה הסתברותית, והמדגם הוא לא מייצג. ואין ספק שאם אני אעבוד עם רשימות מכל הארץ ואני אוציא אנשים, אז יהיו לי גם אנשים מאלת שמלאו לי את השאלון, וגם מקרמיאל הם מלאו לי את השאלון, נכון? ומלאו לי אנשים יותר מגוונים, וסביר להניח שקבוצה הזאת תהיה יותר מייצגת. השאלה כמה בוודאות היא מייצגת לי את האוכלוסייה, יש פה בעיה. כי בכל זאת, גם הרשימה שהגעתי היא לא אידיאלית. ואז בעצם מה שאני אגיד, אני אגיד ככה, אני יכולה להסיק סטטיסטית מה-200 ל-70,000, ואני יכולה להסיק מה-70,000 לאוכלוסייה בצורה אינטואיטיבית. ואני עדיין, גם כן, עדיין, למרות שעשיתי עבודה קשה, הוצאתי רשימות של 70,000 אנשים, ועבדתי קשה לעשות דגימה הסתברותית, אני עדיין אתן לעצמי ביקורת בדיון, ואני אכתוב, תשמעו, עשיתי דגימה הסתברותית, אני יכולה להסיק מתוך ה-200 על 70,000 איש, זה גם המון אנשים. עדיין, על ה-100,000 איש, יש לי בעיה, כי העסקה היא תהיה יותר אינטואיטיבית, כי יש לי קבוצה של אנשים שלא בא לידי ביטוי. עצמאים, למשל, שלא רשומים בלשכה והם מובטלים, אנשים שכבר סיימו לקבל דמי אבטלה ועדיין מובטלים ולא מצאו עבודה ולא באים לחתום וכדומה. זאת אומרת, יחסית לא רע, יש לי איזשהו ייצוג יפה, אבל לא מושלם. וזה בעצם מה שהראיתי לכם. מתוך האוכלוסייה אנחנו מחפשים מסגרת, מתוך המסגרת אנחנו מוציאים את המדגם. כשהשאיפה היא שהמסגרת והאוכלוסייה יהיו כמה שיותר דומות, כדי שאני אוכל להסיק סטטיסטית מהמדגם לאוכלוסייה, לא רק למסגרת. תראו, כדי שאני אוכל להגיד העסקה הסטטיסטית היא גם ללמעלה, לא רק לפה, לא רק למסגרת. ואז בעצם יש לכם פה, תראו דוגמאות, ואנחנו עם זה נסגור את השיעור, תראו דוגמאות לאוכלוסיות מחקר לעומת מסגרות דגימה. כלל תושבי מדינת ישראל, רשימת אנשים בספרי טלפונים, מה אתם אומרים? טוב או לא טוב? רשימה טובה? לקחת את כל האנשים שבספרי טלפון? לא. לא מעודכן. זה קיים? קודם כל יש עדיין רשימות טלפון. דרך אגב, אם הייתם עושים את זה פעם לפני 30 שנה, 40 שנה, היו אומרים לכם, תשמעו, יש אנשים שאין להם טלפון בכלל. היום זה לא המצב. היום לדעתי המצב יכול להיות אפילו הפוך, שיש לאנשים יותר ממספר אחד. אז אני יכולה גם לקחת רשימות של סלולרים. הבעיה היא שאנשים היום יש יותר מטלפון אחד. ואז יכול להיות שלבן אדם תהיה הסתברות יותר גדולה, כי הוא מופיע פעמיים ושלוש אפילו. למשל, כלל תלמידי בית ספר יסודי בישראל, רשימת תלמידים ממשרד החינוך, יופי, לא רע. אולי שזה כמה שנשרו ולא הספיקו להתקן, וכמה שנוספו ולא, אבל זו רשימה ממש ממש, הלוואי עלינו, בכל מחקר. הנה, דיברנו, כלל עברייני התנועה בישראל. אני רוצה רשימה, לקחתי את כל הנהגים שקיבלו דוח. ממש לא, מי אמר שהם עבריינים? לצערנו הרב מה, יש הרבה אנשים שהם עבריינים שלא קיבלו דוח, נכון?
ולכן, דרך אגב, אם אני אעשה את המחקר הזה, אני אגיד, בעצם עבדתי עם רשימה של אנשים שבעצם נתפסו, שבעצם המחקר מייצג את אלה שכן קיבלו דוח, ואני לא יודעת אם זה מייצג באמת את כל העבריינים בישראל, וזאת תהיה הביקורת. טיפולי פוריות, לקחתי רשימה של אנשים מבתי חולים ציבוריים. מה קורה עם אנשים שעוברים את הטיפול הזה בצורה פרטית? אז תראו, אני... ולכן, אין ספק שבן אדם שהלך והוציא רשימות של נשים שעוברות טיפולי פוריות מבתי חולים ציבוריים, עשה כאן תהליך שחוקר שהלך סתם וחילק שאלונים לאנשים שמישהי שעוברת טיפולי פוריות, ונגיד דווקא כאן בכדור שלג הגיע לעוד אנשים שהיא מכירה, כי היא פגשה אותם בטיפולים והעביר שאלונים, אין ספק שמי שעשה את זה מקבל דגימות הרבה יותר טובות, ואפשר לדבר פה על דגימה הסתברותית. עדיין אנחנו תמיד, בגלל שנורא קשה להשיג מסגרת שהיא באמת מכסה את כל האוכלוסייה, תמיד אנחנו נבוא ונגיד על הספק הקטן הזה, אני לא יודעת אם לגמרי, אבל יחסית לא רע. זאת אומרת, אין ספק שהקבוצה שלי תייצג לפחות אנשים שעוברות טיפולי פוריות בבתי חולים ציבוריים. ואני אטיל ספק לגבי כלל האוכלוסייה. אבל זה בוודאי ובוודאי דגימה הסתברותית והרבה יותר מייצגת מכל שיטה אחרת שהראיתי לכם מקודם.